וואו, זה ענק. יותר מדי, אני יכול לצופף אותו, אם זה מפריע. לא, לא. סוף סוף אני מקבל את זר. תשאיר אותו ככה. מוגזם. כולם ציקלים רב עונתיים, אגב. וואו, מה זה? בכלל לא שדעת המשתלה. אני... כדי שאני אלך, שאני לא אפספס אתכם. בהצלחה. תודה. שיחקנו אותה עם הבחור הזה, הוא הקט של הלייף. מה אם הוא יגלה את האמת? אז הלך עלינו ביג טיים. תקשיבי טוב, פוקי. אם את רוצה לשמור אותו, את תעשי הכל, כולל הכל, כדי שהוא בחיים לא יגלה מה קרה באמת. הכל. אל תקחי שבועים, מאמי. המטרה מקדשת את האמצעים. בא לי לחפן בענק, לשחק תמיד לתוך המשחק.